Redesign של Citi Private Bank. אני רוצה להדגיש שזה גם פרויקט שכל הצוות של ה-UX ו-Citi בעצם עושה אותו. אני אדבר על החלק הראשון של האפיון היסודי של הפרויקט, שאותו באמת נפעלתי. ונתחיל. אז לפני שנתחיל, שקופית קצרה עליי, אז אני 10 שנים עושה UX, עכשיו אני עובד עם Citi, ללמוד איזה לקוח וחצי, כמו שזה אבא אמרה. לפני זה הייתי בפייב הרבה מאוד שנים, עבדתי עם כל הלקוחות האלה, מפייפל ועד נגיד מוביט. ונתחיל בהרצאה. אני רוצה שתגידו לי, מה משותף לאנשים הבאים שאתם רואים? יותר מדבר אחד. דברים לבנים. אין? כמעט. לא בדיוק. אוקיי, כן. מי אמר? כן, כסף. יש להם כסף. כולם בסיטי בנק פרייבט. מה עוד אפשר? תתמקדו בהבעת הפנים שלהם. מה עוד משותף להם? כן, הם זועפים, נכון? הם נראים לא כל כך מרוצים. וגם הוא יש לו כסף קרן. זה טוב להישאר עליו. תיקח להיות ממוגמר. והדבר האחרון שאולי לא ניחשתם זה שבעצם כן ניחשתם. כנראה שהם לקוחות שלנו. עכשיו, אני אומר כנראה כי אסור לי להגיד. אז כשאני אתן את זה בסיטי, אני צריך להשמיד את החלק הזה כאילו של ההמצאה. כל האנשים האלה הם לקוחות של, פוטנציאלית לקוחות של סיטי פרייבט בנק. כי בשביל להיות לקוח של סיטי פרייבט בנק, אתה צריך שתהיה עם 25 מיליון דולר ומעלה. אוקיי? כי עמית קודם דיבר על ה-first world, אז כן, ולעומת זה שרוצים לעזור, אז כאן אנחנו קצת באיזה offset מהדבר הזה. אנחנו אופסט גם משני הרצאות הקודמות, וזה בעצם קונסיומר. זה פשוט קונסיומר מסוג מאוד מאוד מיוחד. מאוד מאוד היסטרן. והחוויה שהאנשים האלה רגילים אליה, היא חוויה שהיא היא ללכת בעולמות האלה, זה מתוך The Great Gatsby, ולקבל את המשרתים עומדים ככה. וזה מאוד מעניין לקרוא על זה, או להקשיב שכל מיני פודקאסטים על זה, על אנשים שעובדים עם בני האדם האלה. היא חוויה מדהימה. והם הלקוחות שלנו. וכמו שאמרתם, הם לא מרוצים. הם לא מרוצים כי הם צריכים לגשת, אנחנו כמו כל בנק, יש לנו את ההשקעות שלהם, יש לנו את היתרות שלהם, את ההעברות שלהם, את ההעברות הכספים שלהם, אנחנו נותנים להם, צריכים לתת להם את זה איכשהו. אנחנו נותנים להם את זה לא כל כך טוב. יש אפליקציה שקראו לה אינבי, זה נדגם כזה מהמסך שלה, זה היה לפני, שהם עבדו איתה במשך כמה שנים, וככה היא נראתה עד לא מזמן ממש. ואנשים לא אהבו אותה, היא לא הייתה אפליקציה טובה. הם לא לביקורות נוראיות, וכשאנשים כאלה מתקשרים אליך, והיה לי שיחה עם... בעצם אולי אני לא צריך להגיד את זה. הם יכולים להיות, אתם זוכרים את טראמפ ממקודם? אז כזה. והמשימה שסיטי קיבלה בתל אביב, סיטי תל אביב קיבלה, הייתה לשדרג אותו. וזו הדוגמה של המסך החדש. אתם רואים שזה כאילו יותר יפה, אסתטית. יש עניין מאוד מעניין אסתטית על הטעם של השירים, כן, יש את הסוציולוגיה של אסתטיקה. שלך אתה קולע לטעם של אדם עם טעמים מאוד מאוד מדויקים, אבל הלוק אנד פיל לא היה העניין. העניין פה היה לקחת את הממשק הזה ולשדרג לו את המבנה באופן יסודי, באופן מהותי. עכשיו, אתם אומרים בטח לעצמכם, אוקיי, זה בכל זאת קונסיומר, וזה בכל זאת בנק, וכמו שזה היה וקשרה אליי ואמרה לי, טוב, תקשיב שלנו כאן איזה פרויקט, תוך חודשיים, שלושה, ניקח אותך, יש לנו בנק הפועלים, פשוט נוסיף עוד כמה אפסים כאלה, נכון? וזה פשוט נעשה את השדות רחבים יותר והכל ייכנס. וזה לא כל כך היה המצב. כלומר, מה המיוחד, או מה היה מאוד מאוד, למעשה זה לא כל כך המצב. זה אחד הפרויקטים הכי מאתגרים בקריירה שלי. מבחינת המורכבות שהיה צריך להשתלב. למה? אז אפשר לי... זה כמה היילייטים זה, להגיד. אז אחד זה שההשקעה של השירים היא מאוד מאוד מחוכמת. האנשים האלה יש להם הרבה מאוד כסף, כשיש לך הרבה מאוד כסף אתה יכול להשקיע בהשקעות הרבה יותר מסוכנות, בקרנות הון סיכון, וכל מיני אימבלוריות כאלה, רק טובות, ואתה מחלק את הכסף שלך בדרכים מאוד מאוד מחוכמות, אתה עושה אלמנטים של מינוף מאוד מאוד חזקים, אתה לוקח הלוואה במקום אחד, אתה משקיע את הכסף במקום אחר, וכל הדברים האלה קורים, ויש לך מבנה השקעות מסובך. הדבר השני זה שההשקעות שלך, התוכנה הזאת היא גלובלית, זה לא סתם קונסיומר, לקוחות הן בכל העולם. והרגולציה הלמון היא שונה בכל מקום בעולם. אז כל המבנה בעצם של החזקות היום צריך להשתנות ממקום למקום בעולם. מעבר לזה שההשקעות עצמן מפוזרות בכל מקום. עכשיו, והכל נראה אחרת. ויש לנו הרבה גרסאות בגלל זה. הדבר הבא זה שזה לא רק הלקוח העשיר, יש לו גם את העוזר האישי שלו,
יש לו את מנהל הכספים, שהוא מנהל כספים של כמה לקוחות עשירים, יש את הבנקאי, יש לו חייל הרבה מאוד לקוחות, וזה גם צריך לשרת אותו, גם לא יש מקום במעטפת הזאת. והדבר האחרון זה שהיה לנו דדליין מאוד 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 לחוץ לעשות את זה. עד כדי כך שהבנו שאנחנו לא נצליח, גם אם נמקד את עצמנו בקליינט, לא נצליח לעשות הכל, ונצטרך להבין איך אנחנו פותרים את המבנה, פותרים מסכים יסודיים, אבל אנחנו משאירים הרבה מאוד תלויים כזה, כמו עלים כאלה, פחות, שלא נגענו בהם בתוך העץ הזה של... שמה שלא יהיה שנגדים. מה שאני רוצה לדבר איתכם היום עליו, אני רוצה להציג את התהליך החשיפתי שעשינו ואת המתודולוגיה שבה התמודדנו דרך שלושה אתגרים, אוקיי? הראשון מהם יהיה קשור לשלב של האפיון של הבעיה, של מרחב הבעיה. מה אנחנו רוצים לפתור? שני אחרים זה המרחב של הפתרון, זה מה שעמית קרא אופרשנל מודל, או שאפשר לקרוא לו ה-UX קונספט. רגע, יש פה משהו שאני תמיד שוכח להגיד. עכשיו, האתגר הראשון הוא איך להביא מערכת מוקדת. ואני חושב שהדבר הזה הוא רלוונטי לא רק לאנשי UX ולא רק לאנשי UX שמיועצים ובאים לזה חברה וצריכים מהר להבין מערכת מורכבת בצורה יעילה, אבל רלוונטי גם בפרודקט מנג'רס בכל חברה, גם כי הם עובדים עם האנשי UX האלה והם צריכים למסור להם את הידע של המערכת המורכבת, אבל גם כי הם בעצמם, הם באים ללקוח חדש, הם רוצים להבין את המערכת שלו, הם רוצים להתממשק אליה, הם בעצמם צריכים להבין אותה. או פרויקט צד שמהר מהר מרימים איזשהו מין אופשוט כזה שאולי יעשה מלא כסף ואולי לא, אבל צריך להבין אותו, היא צריך להשתלט עליו. והדבר הזה, אתם בוודאי מכירים את התהליכים הרגילים ש-UX עושה כשהוא בא לעשות, כשהוא בא להבין מה מרחב הבעיה יש. זאת אומרת, הולכים, והאמת היא שעמית ראה את זה באופן מאוד יפה, הולכים פיזית למשתמשים, רואים מה הם עושים, מדברים איתם, צופים בהם, זה יותר חשוב, נכון? הם עושים תהליכי עבודה, הם עושים פרסומת. לא על זה אני הולך לדבר. מה שאני רוצה לדבר עליו היום זה מהלך שהוא, מישהו מכיר את זה עכשיו ואת האיש הזה? זה מהלך, משהו שהוא, אני יודע לפחות על מישהו אחד בקהל שאמור להכיר, שמישהו, משהו שהוא יסודי יותר. השאלה היא על מה אנחנו מדברים. כי כשאנחנו באים לנסח את תהליכי העבודה האלה, אנחנו צריכים, פוגשים את האנשים, אנחנו פוגשים ים אדיר של מונחים ומושגים שאנשים מדברים איתנו עליהם. ויש שלב מקדים ומהותי של להבין את זה. עכשיו, הענן הזה, שקף אולי קצת מרתיע, הוא כולו במונחים אמיתיים. אם אתם רוצים משחק מבדר, אתם יכולים להתקין אותי על מונח. LFG. איך? LFG. לא פרנקו. אבל אני באמת יכול לעשות. כן, לא נעשה לי את זה. עכשיו, תראו, העניין פה הוא כזה. ככל שבגלל המורכביות שדיברנו קודם, כל הדברים האלה נפרסו בפנינו. ואני, כשאני מנסה להביא מערכת, אני כותב את אותה חישי שימוש. ויש את האנשים מדברים במושגים האלה. לנו זה ענן, כאילו, נכון? אתם רואים את הדבר הזה, כאילו, מה זה, רוטב, אתם כאילו מסתובבים ויוצאים מהחדר. אבל האנשים חיים את זה. זה עולם המשמעויות שלהם. הם בתוך זה הם חיים, בתוך זה הם מדברים. אז אתה מנסה לחוז בזה, אתה אומר, אוקיי, המשמעות הזאת, אתה בערך זוכר מהשיחה ההיא, נכון? ואז המונח הזה מוביל לעוד מונח, הוא מוביל לעוד מונח, והדבר הזה מתחיל לזלוג לך בין האצבעות. לי לפחות. הדרך שאני מציע להתגבר על זה, זה להוסיף שלב למודל, לתהליך של ההבנה. שלב שאנחנו קוראים לו טרמינולוג'י ומתולוג'י, והוא שלב רשמי בתהליך של אפיון UX. עשינו את זה בפרויקט הזה, אני עשיתי את זה בעוד פרויקטים, אורבוטק למשל, זה היה מאוד שימושי לעשות כזה מהלך. והמהלך הזה מאפשר לנו באופן שיטתי לאחוז את המושגים האלה, ובעצם למפות, אין מה מדברים איתם. אז טרמינולוגיה זה פשוט השפה שאנשים משתמשים, אנחנו ממפים את השפה. ומתוך זה אנחנו מבינים את האונטולוגיה, שזה מונח פילוסופי שאומר מרחב הישויות שקיימות בעולם. כן? משתמשים לזה פה בהשאלה, והרבה פעמים מדברים במונח הזה כשמדברים על ארכיטקטורות מידע. שני דברים שאנחנו עושים אותם פחות או יותר בזה אחר זה, אבל זה גם איכשהו משתלב. איך דבר כזה נראה? אז דוגמה למסמך, דוגמה אמיתית, הוא נראה בערך כזה. זאת אומרת, אתה כותב מונח שאתה נתקל בו, ואתה כותב את ההגדרה שלו, כי זה כאילו יוצא קצת פשוט, כן, אבל יש לזה המון המון משקל בסופו של דבר. זה דבר שאפשר לדבר עליו, דבר שהפרודקט מנג'ר יכול להגיד עליו. אתה כותב את המשמעות שלו, ואתה כותב את הקונטקסט, את הדומיין שאתה מבין שאתה מזהה אותו, תכף אגיד על זה מילה. ואז אתה יודע, כשאומרים לך KOC, אתה יודע על מה מדברים איתך. אתה יודע שקפיטל מרקט אינבסטמנט זה מונח שהוא מיוחד לסיטי, אוקיי? הם ציעו להגדרה, כן, מוגדר כאן איכשהו אפקס ונגזרים. לא ככה משתמשים בזה ביתר העולם, אתה צריך לדעת את זה כשאתה מדבר עם אנשים, כשאתה מדבר עם מרקעים בפנים.
long short term gain זה מונח שמיוחד למיסוי בארצות הברית. ואז אני באתי ודיברתי עם בנקאי שחי על דרום אמריקה, והוא לא הבין למה יש את זה בממשק. הוא פשוט לא הבין את המונח. לטענתו, הרעיון הזה, הממשק היה גרוע. קל את הדבר הזה, הוא חשב שהממשק זבל. אבל זה פשוט היה מיוחד לאנשים שהם בארצות הברית. חלק מהדברים, יש להם הגדרה מתמטית. וזה גם חשוב, כי אז אתה מבין, למשל, בשלב מתקדם יותר, על איזה תכונה, למשל, אתה יכול לעשות אגרגציה ואיזה לא. נגיד, על קוסט זה נונסנסי לעשות אגרגציה. והממשק הוא קודם עשה. אני לא נכנס פה לפרטים בדיוק של מה. בחשבון השקעות, לעשות אגרגציה על הקוסט. וזה היה משהו שאחרת אי אפשר היה לזהות אותו. אתה יכול גם לראות דברים כמו דו משמעות, כשמדברים איתך, אתה יכול לזהות את זה ואתה ממפה את זה, וממפה את זה נקי. ותוך כדי זה, אתה לא נשאר בשפה, אתה עובר מול המיפוי של הישויות, כי כל מילה כזאת מתפרדת על אובייקט, היא מצביעה על אובייקט. אז אתה מציין לעצמך האם זה אובייקט, האם זה תכונה, האם זה יחס, האם זה סוג, האם זה ערך, ואיזה סוג של יחס זה. ובסופו של דבר אתה יכול לצייר לעצמך דברים כאלה. זה באמת כאילו מתוך הפרויקט, זה לא סקרין שאתה כאילו עשיתי את זה שזה יהיה קרי. שבלי להיכנס, אנחנו בהמשך נראה טיפה יותר, שיש סתם, ריליישנשיפ הוא מכיל ג'ים, הם מכילים אקאונטים, יש להם טייפים, הוא מרפרר גם לממברים ויש להם אנטייטלמנט, ואלה דברים יסודיים במערכת, כי זה בני אדם ולאן הם יכולים לגשת, עם כל זה שזה קונסיומר. ואם אתה לא תבין את זה, הממשק שלך לא יהיה טוב, אתה לא תעלה על מקרה הקצה. אתה לא תבין איך להנגיש את זה בכלל, באופן הנכון ביותר. אתה תשאל את הפועל במה שהיה. עכשיו, עוד דבר של הבנת מרחב האובייקטים הזה, זה לפחות, לי זה עבד טוב, להבחין בין שלושה, נקרא לזה רבדים, או שלושה עולמות. עולמות שאפשר להגיד שבמובן מסוים, אבל לא לגמרי, גם מייצגים זה את זה. אחד, זה המציאות. המציאות זה הדבר שאנחנו חיים בו, כן? כולנו נמצאים בו. והתוכנה שלנו, בסופו של דבר, מה שאנחנו נעשה מתייחס לזה. אם אנחנו בפיננסים, אז יש מניות, יש אג"חים, כן? המניות הן מסוג מסוים, של mid-cap US companies, יש בית שמוקים. והאובייקטים האלה קיימים בעולם. האובייקט מודל זה בעצם הדאטאבייס שלנו. בסופו של דבר אנחנו בדאטאבייס לא רק, אבל אנחנו גם מייצגים את העולם הזה. למשל מניות ייוצגו גם באובייקט מודל שלנו. וההבחנה הזאת היא חשובה. בגלל שהמניה בעולם יש לה תכונות שאולי אנחנו לא הצלחנו עדיין לייצג אותן אצלנו, והיוזר יצפה להם כשאנחנו נדבר איתו. אבל גם יכול להיות שאצלנו באובייקט מודל, כן, יש איזה תכונות מיוחדות, מיוחדות לסיטי. יש הרי ישויות של סיטי גם, לא בעולם כולו. למשל, ושוב, דוגמה אמיתית, למניה בסיטי יש דירוג, שהמומחים של סיטי נתנו לה, ויש ליסט שמקושר אליה. ועכשיו, זה תכונות שתשימו לב לנקודת מבט של יוזר, כן? אם יוזר בא לממשק שלך טרי, והוא רגיל שיש מניות בעולם, הוא יתפלא אם אין את מה שהוא מצפה לו, אבל הוא גם לא יעלה על דעתו לחפש דברים שהוא לא יודע שהם קיימים. כשאתה הצגת באופן אחר במודל שלך. הרובד הסופי שמייצג, כמובן שיש דברים שהם לא, שהם מיוחדים לנו, נגיד סוגים מסוימים של חשבונות, יש עוד מיוחדות לסיטי, שהן קיימות כי ככה סיטי החליטה לייצג את הדברים מסוימים, או ככה החליטה לבנות דברים מסוימים. הרובד האחרון, העולם האחרון, זה עולם הממשק. עולם הממשק הוא עולם, זה מה שהיוזר פוגש שם, נכון? יהיו מילים ומונחים וגם אובייקטים שיהיו קיימים שם. למה עשינו את זה? כי שוב, היה כבר תוכנה קיימת. לא אהובה, אבל מוכרת. ובנקאים דיברו עליה. ולקוחות דיברו עליה. ואתה חייב להכיר אותה. אז בממשק, איזה מילים נמצא בו? איזה אובייקטים נמצא בו? אז הוא גם מייצג את האובייקט מודל. אחד לאחד? לא בהכרח. כי יהיו אובייקטים שאתה תגדיר בדאטאבייס, ומתכנת באופן נאיבי ישים אותם בחוץ, ואין סיבה לייצג אותם באינטרפייס. ומצד שני, ממשק, הרבה פעמים, יש לו נטייה להגדיר אובייקטים משל עצמו. מי נמצא של אובייקטים? למשל, DRC, ה-Directory Report Center, זה פשוט, זה לא יותר מאשר שם מפונפן לאזור באפליקציה. אוקיי? גם ככה, Scope Selector, זה לא יותר מאשר שם מפונפן לאיזו Drop-Down Box. וכאן גם יש, ברגע שאתה עושה את זה, אתה מתחיל לקבל תמונה של כמה מושגים בן אדם צריך להפנים בשביל להשתמש בתוכנה שלך. כן? הוא לא בא בשביל זה, הוא בטח לא בא בשביל הממשק, וגם באמת לא בשביל האובייקט מודל שלך, ועם זה הוא נאלץ עוד איכשהו לחיות. אוקיי, אז עשינו את הדברים האלה. וברגע שעושים את הדברים האלה, זה בעצם מהווה, ברגע שעשינו את זה, זה אבני הבניין, אני אומר, של המערכת, ושהיוזר סטוריז שאתה כותב חייבים לשבת עליו. דבר חשוב להגיד על השקף הזה. כל הדבר הזה, זה בעצם משקף
את ה, כאילו את העולם כפי שמצאנו. אוקיי? עכשיו, בשלב הבא, נכון, בסוף הפתרון שלנו, אנחנו נבוא, אנחנו נכתוב את העולם כפי שאנחנו רוצים, אנחנו נשנה. וישבתם את החושבים, מה הקרוקו? וזה לא רק מה הקרוקו. אני אשאל אתכם, מה מתוך העולמות האלה אנחנו לדעתכם יכולים לשנות? מציאות? אתה לא סטיף ג'ו, אוקיי. ממשק? כנראה שכן. עכשיו, ממשק אתה גם כותב מה הקרוקו, ואתה גם מחליט איך אתה מייצג, ואתה גם מחליט אם לתת שמות לדברים או לא. והאובג'קט מודל? יש דעה בעניין הזה? באמת אני שואל. אז אני אומר שכן. זאת אומרת, בהרבה פרויקטים, לא בכולם, צריך קייס בשביל זה. אבל ברגע שיש לך את התמונה הזאת, ואני לא יודע איפה האחריות פה נופלת, אם זה אצל הפרודקט מנג'ר או אצל ה-UX, לי כ-UX יש נטייה לפלוש לעולם הזה של הפרודקט מנג'ר, לפעמים אתה מבין שצריך לשנות את האובג'קט. ולהציע, נגיד, אובג'קט מודל, זה פרויקט אחר שיש בו איזה לייף סאקל, ואתה מוציא את זה החוצה, ורק ככה זה גם יהיה טוב בייצוג הממשקי של זה. אוקיי, אז זה הדבר הזה. לקינוח, אפילו החלטות קטנות מושפעות מזה. אתה אומר, ערך שלילי. מה זה ערך שלילי? אוקיי, אני אעשה אותו באדום, אני אעשה אותו במינוס, אבל ערך שלילי, ברגע שאתה עושה את זה, אתה מבין שהוא יותר מדבר אחד. הוא יכול להיות חוב במערכת בנקאית, משכנתה, ואתה תציין אותו בצורה חיובית, למרות שהוא חוב, אם הכותרת חוב, אז הוא יכול לעלות או לרדת, אפשר לדבר על עלייה וירידה. הוא יכול להיות נגטיב אסט, אם למשל השקעת בנגזרים ונפלת. זה אמור להיות חיובי, אבל זה יצא שלילי. זה יכול להיות שינוי, אבל שינוי יכול להיות בטעם של פרפורמנס, ואז הוא רק אחוזי בכלל, והוא אין לו מספר אבסולוטי. או גם וגם יהיה אבסולוטי וגם אחוזי, או טרנזקציה שזה גם, זה פשוט תנועה, זה מספר שמשתנה. לסיום, ציטוט מפילוסוף אהוב, גבולות שפתי הם גבולות עולמי. מפו את השפה, מפו את העולם, זה צעד שאני רוצה, מציע להוסיף אותו, ושעוזר לי מאוד ציטטות במרחב הבעיה. רגע של פאוזה, של מין אינטרלוד כזה עד שאני עובר לאתגרים הבאים, אז פשוט לתת איזה טעימה מהמבנה של הפרויקט, מבנה אמיתי של הפרויקט, כן, אני קצת עשיתי את זה גס, אבל אם סופרים את זה בחודשים, אז כאילו בנקודת האפס עד נקודת הסוף יש, היה משהו כמו 10 חודשים, כולל פיתוח, כולל הכל, לצאת עם זה, מין זומין כזה, זה כן, זה לא לינארי הסקאלה הזאת, מין זומין כזה, אז החודשיים הראשונים הוקדשו למרחב הבעיה, שזה, וככה הצגנו את זה להנהלה הבכירה, כן, ככה מכרנו את זה, מכרנו את זה כחלק אינטגרלי, את הטרמינולוגי ואונטולוגי. לקח, לא, זה קצת חפף את היוזר פלוז, האמת היא שהם די קרו במקביל, כן, זה סתם כאילו, נראה כאילו זה מפוצל, הם קרו די במקביל. לאחר מכן כחודש להגיע למודל תפעולי, ובואו שלנו את ה-UX concept, איך שלא נקרא לזה, ובנקודה הזאת אני כאן כבר לא פירטתי, וואלפרס וגרפיק דיזיין בפיתוח, התחילו בערך באותה נקודה, פיתוח המשך אחרי הכל והגיע לכדי 10 חודשים ויצא, ובאמת יצא. אוקיי, שני האתגרים בעצם הבאים שאני רוצה לדבר עליהם, שייכים למרחב הפתרון, למודל התפעולי. ואולי מילה לפני, כשאנחנו באים למצוא פתרון לדבר הזה, כן, אני לא פירטתי את כל ה-workflowים כמו שעמית עשה, כי אצלי זה לא לבבות של חזירים, זה כאילו פשוט חשבונות בנק. חשבו כאילו, אתה בא לכתוב הרצאה כזאת. זה היה יפה. טוב, עולם ראשון. אני כאילו מנוע ממני. אבל זה עדיין פרויקט מעניין. עכשיו, באים להבין את מרחב הפתרון. אפשר לחשוב על זה, כאילו, יש מרחב פתרון כזה עם אינסוף נקודות שאתה יכול להיות בסוף בהן. ויש החלטות דיזיין, דיזיין decisions שאתה מקבל. ובסופו של דבר, אחרי שתקבל את כל ההחלטות, אתה תגיע לפתרון שלך. כל החלטה כזאת חותכת את המרחב באיזה דרך ומצמצמת אותו, בסוף יש פתרון. אבל יש החלטות מסוימות, שאפשר לחלוט אותן החלטות ציר. אחת כזאת, כאילו שהחלטה כזאת חותכת את המרחב באופן משמעותי, וכמה כאלה, הם די קבעו לך כבר את רוב המרחב. רוב המרחב שנשאר לקבל פה החלטות, יהיה הרבה הרבה יותר מצומצם. ומה שאני מנסה להציג בשני האתגרים הבאים זה טעימה כזאת, או פרספקטיבה על החלטות הציר שאני ניסיתי לאתר בפרויקט, או שאנחנו ניסינו לאתר בפרויקט הזה. האתגר הראשון זה מה צריכה להיות ארכיטקטורת ה-UX, מה צריך להיות המבנה היסודי. וזה מתחיל ככה. אנחנו מתחילים בעבר. העבר היה מונחה על ידי פרדיגמה שנקרא Places and Tools. האמריקאים מאוד מאוד אוהבים פרדיגמות מארגנות. למי שיצא לעבוד איתם, קונספט כזה שכאילו מחזיק אותך יפה. זה כאילו החזיק את זה יפה. כי הפלייסס היו ממקומות יסודיים שהבן אדם נמצא בהם, זה כאילו הניווט הראשי שלנו.
אז היה לנו פורטפוליו, זה הפיננסים, הוולט זה המסמכולוגיה, המסמכים שלך, האינסייט, זה כל מיני מאמרים על השוק, אופורטוניטי זה מוצרים של הבנק, והרילשנשיפ זה קופסת קסם שאני אדבר עליה בהמשך. והטולס זה מין פונקציות ברחפות כאלה שאתה יכול לגשת אליהן מכל מקום, ואתה רוצה גישה מכל מקום, וכל דבר הם שמו שם. וזה היה נקי, וזה החזיק להם את זה טוב. זה החזיק טוב בסטייק הולדרים הכי, הכי, הכי גבוהים שיש. ואתה בא לדבר כזה, וצריך להתמודד איתו, ואנחנו גילינו די מהר שהפרדיגמה הזאת לא כל כך טובה. ברגע שאתה קצת חופר מתחת לפני השטח, אתה מגלה קודם כל שלמה בכלל יש את הפלייס הזה האלה? סיבה היסטורית. כי המערכת הזאת בנו אותה כאיגוד של הרבה מערכות, ובעצם כל פלייס מתמפה לאיזושהי מערכת בקאנד שהייתה שם. מערכת הפיננסים מזינה את אזור הפיננסים, מערכת ה-Secure Storage מזינה את המסמכולוגיה, יש לך מערכת לניהול תוכן, אז בואו נעשה אינסייט, מערכת CRM, ניהול לקוחות, אתה מקבל עליו. שימו לב, זה הנקודת מבט של הלקוח. מה הלקוח מותר לראות ממערכת ניהול לקוחות? נגלה. וכולי. וכמובן שזה גם מפה מאוד יפה את הצוותי פיתוח ואת הצוותי אופרשנס של כל מערכת. כלומר, זה היה גם נקי וזה גם, אולי באופן לא כל כך מפתיע, היה נורא נעים לארגון שדבר כזה מתאים. מישהו יכול לנחש למה גם המבנה של הטול זה היה בעייתי? או מישהי? אין קונטקסט. כן, אבל עם פונקציות, כאילו מה... כן, אבל זה נגיד דווקא תכונה טובה שלהם, בגלל שכאילו אתה באמת רוצה מכל מקום, אתה רוצה כאילו, לא יודע מה, לראות את הנוטיפיקציות שלך, זה שימושי. כאילו כל מה שלא מקום במקום אחר. בדיוק. זאת אומרת, זה פח זבל. זה אוקיי, זה היה נורא נוח, אבל זה היה הטרוגני מדי. עכשיו, הדבר היסודי שגרם לדבר הזה להיות רע, זה שכשדיברנו עם בני אדם, אנחנו גילינו שכמעט כל ה-use cases האמיתיים, התדירים, קורים בתוך האזור של הפיננסים. לא שזה מפיל פה מישהו, כן? אבל זה גם באמת ככה, זה מה שאנשים רוצים. ונוצר מצב, עכשיו כל קובייה אפורה פה, זה נראה כמו דף, אבל זה לא, זה עוד איזה, זה תת אזור, כן? יש בזה עוד כל מיני דפים. וכיוון שכל הדברים הם באזור הזה של הפורטפוליו, של הפיננסים, מגיע לעומקים מאוד אדירים. אם אתה רוצה לראות משהו, אתה נכנס לפרפורמנס, בתוך הפיננסים, פיננסים פרפורמנס, פרפורמנס דאטה, זה אמיתי. אסט קלאס וטייבל ויו. מאוד מאוד עמוק. אגב, איך זה נראה בפועל בממשק? אז אוקיי, מצד ימין אתם רואים את כל הפלייסס, אתם רואים אותם? אתם לא רואים אותם, כי הם בתוך מגירה, המגירה סגורה. למה בתוך מגירה? כי אין מספיק מקום, כי יש שם מלא ניווט בשביל כל העומקים האלה. מצד שמאל אתם רואים את כל הטולס, אתם ישר מזהים גם איזה טול זה איזה טול, נכון? נגיד, מהר עכשיו תיתנו פידבק. זה לא כל כך חבל. פתרון. אז יש שם כמה שלבים, שני שלבים. השלב הראשון הוא הדבר כזה, תראו, הפיננסים זה הדבר היסודי, ועזבו פלייס, אז נקרא לזה מיין סקשן, ככה שפת בני אדם, זה היה עיקרון תכנוני גם. בואו נרד מהדיארסים והוולטים ונעבור לשפה של אנשים, עד שעושרים, ונחלק אותו. אז נחלק אותו לאזורים, לאזור של אקאונט שאתה רואה יתרות, נחלק אותו לאזור של הולדינגס שאתה רואה את המניות, את הניירות ערך הממשיים שיש לך, כלומר את המניות, את האג"חים וכולי וכולי. את האקטיביטי, השינויים שקרו בחשבון שלך, זה מרכז את כל האלה. חלק מאלה זה גם אזורים, עדיין אזורים. ופרפורמנס, הניתוח של הביצועים שלך, הביצועים הפיננסיים, שזה עולם לא כשלעצמו. ואנחנו רואים שהמסכים הראשונים שנפגשים איתם, האזורים הראשונים שנפגשים איתם, אלה שמסומנים במסגרת כזאת כחולה, הם אלה שהיוזר רצה, שממש מפינו טריגר פוינטס של כניסה לתוך התוכנה. ואלה היו הטריגר פוינטס, זאת אומרת, למה בן אדם קם בבוקר ופותח את האפליקציה הזאת? מה הוא רוצה לעשות? ואנשים אמרו, אני רוצה לראות את הרשימת יתרות שלי באקאונטים, ספציפית. אני רוצה לאתר העברה שעשיתי, אני רוצה לאתר תנועה. והם מתמפים אחד לאחד לאחוז גבוה מאוד מהטריגר פוינטס שהיו לנו. בנוסף לזה, הדבר היה רוק זכני הזה, משום מה, אמור להיות יותר אסתטי. אזורים חדשים, כי מה עשינו? הרי שיתחנו קצת את ההיררכיה, נכון? זה באופן כללי דבר טוב לעשות, וזה אפשר לנו לעשות הכנה למזגן. זה אגב דרך מצוינת למכור את זה לסטייק הולדרס, ואת הדבר הזה היה צריך למכור לגלובל CEO של סיטי פרייבט בנק, שזה איש שאחראי על עשרות אלפי אנשים.
להסביר לו את הדבר הזה. אז כשאתה מראה מודל תפעולי של דבר כזה, אם אתה נותן את הצעה גם לדברים שאתה יכול לעשות, דברים שנהיו נורא מגניבים אם אתה עושה, ויש להם מקום, אתה חשבת עליהם, שזה ערך אדיר, כדי למכור את זה. עכשיו, אוקיי, נשארנו עם הדבר הזה, יש פה שמונה אזורים. לא יודע, לי זה נראה קצת הרבה. עכשיו, לא הייתי נופל אם הייתי יוצא עם כזה דבר בשוק, אבל עדיין אולי אפשר לשפר את זה. אז לא עצרנו ונכנסנו פנימה. וכל אחד ואחד מהדברים האלה, הבנו, אם כבר הבנתם את האישיות שלי פה, אז אני אדם שמאוד אוהב לרדת לפרטים. אז ניסיתי לה, אוקיי, אי אפשר, זה המערכת כל כך כל כך מורכבת, שגם השלב הראשוני שכלל, לדעתי, מעל 100 שעות למידה, לא כלל הבנה של כל הפרטים. אנחנו עד היום לומדים את המערכת הזאת. מערכת סופר מורכבת. אבל למדנו מספיק כדי להגיד, אוקיי, אז וולט נשאר וולט. נקרא לו דוקימנטס, כי, אוקיי. אינסייט ואופורטוניטיז, אין בהם כל כך הרבה תוכן, זה יש שם מלא מלל, יש שם מלא דפים או גבי דפים, אבל הם לא באמת, אפשר לכווץ, נקרא להם אינבסטינג טולס. וריליישנשיפ לא היה בו כלום, היה בו רק את הכתובת שלך ואת השם שלך, זה אפילו יכולת לערוך את זה, דחפנו אותו לסטרס. גם את הטולס פיצלנו לשניים, יש טולס אמיתיים שאתה רוצה לראות, search, notifications וקונטקט. רגע, קונטקט? למה? מישהו יכול לנחש? כי גיא הוא לא הכל. בדיוק, ממש ככה. כי בפרייבט בנקינג, זה לא כמו פרייבט בנקינג, כאילו שאני מקבל מבנק הפועלים עד שהם זרקו אותי באיזושהי סיבה לא ברורה. כן. אלא הם באמת מאוד, האמת היא שאם קוראים על זה באינטרנט, יש איזה תוכנית רדיו שמישהי שכאילו התחזתה, היא כזה מין פילת שמאל כזאת שהתחזתה ל-Wealth Manager, כאילו הלכה להיות מהאלה שמנהלים את הכסף של העשירים, פשוט, אולי אפרסם לינק לזה, נורא נורא מפדר. יש להם מקבלים יחס, בוא נקרא לזה, מאוד, מאוד אישי. וזה שאתה לוחץ על קונטקט, ויש שם את התמונה של הבנקאי, ובשני קליקים אתה מכותב לו, ובעוד קליקים אתה באייפד אתה מתקשר אליו. זה היה מדהים בשבילה. והאקסטרס הם באמת אקסטרס, הם באמת כאילו הפח זבל, וכל אחד קיבל טיפול אינדיבידואלי. וככה היה נכון לעשות. וככה הדבר הזה נראה. כלומר, יש לנו את ששת האזורים המובילים שלנו, יש לנו את שלושת הכלים, וזהו. והתוצאה היא יותר נקייה, ויותר שימושית מהפרדיגמה הנקייה שהתחלנו איתה. עכשיו, יהיה מי שיגיד, ובאמת אמרו לנו, אוקיי, אז אם נגיד הגלובל סרט, שאולי הוא לא צריך לתוכח למטה, אולי תהפכו את הסדר, שאין לי למטה ולמעלה, אי אפשר לבחור מבנה ניווטי אחר, נכון? שזה למעלה, עד שהניווט דווקא למעלה, אפשר. האם זאת החלטת ציר של המערכת? זאת שאלה. אני משאיר את זה פתוח. אני בעצמי לא כל כך יודע מה. אוקיי. לא סיימנו לגבי הארכיטקטורה. כי הארכיטקטורה של מערכת היא הרבה פעמים מיזוג של שני שיקולים, ואני... הדבר המעניין השני כאן שאני רוצה להציג לכם זה את השיקול הנוסף. ובשביל להציג את השיקול הנוסף הזה, אני לך. כן. היינו צריכים בעצם להכריע. בין שני מודלים שונים לגמרי להציג את המידע הפיננסי שלך. בשביל להסביר אותה על המודלים האלה, אני אצטרך להסביר לכם משהו על מבנה החזקות של כסף. למי פה יש חשבון בארצות הברית? לא חייב. אוקיי, אז אתם אל תשתתפו. לא, כי אתם תדעו את זה כבר. אבל אוקיי, אני צריך מתנדבת איתי הדבר הזה שהיא בוודאות לא מולטי מיליונר. רממין. אוקיי, אבל בטוח, כי זה לא יעבוד. סתם, אני לא באמת צריך שתעשי משהו. יש חשבון אמריקאי, זה לא... בסדר, אני. אוקיי. לא מיליונר. אבל אתם מיליונר? לא. אחרי שביטוח לא מיליונר. כן. אולי בעתיד. אני לא צריך שתעשי כלום, זה סתם היה קיק. אוקיי, אם את בארצות הברית, אז הכסף שלך מחולק לחשבונות נפרדים. אין לך חשבון אחד והכל כמו פיילה. יש לך חשבון לעובר ושב, ויש לך חשבון בארצות הברית הזה כאילו חזיר, לשמור כסף, אין בו כל כך הרבה כסף, סליחה, יש לך חשבון השקעות, גם בו אין כל כך הרבה כסף כנראה. אוקיי, אולי, אני מתקשתי, לא, כרטיסי אשראי. אבל גם בו יש הרבה כסף. כן, פה יש ערך חיובי והוא גדול. היא באה עם בעלה הנוכחי... הראשון? לא, הנוכחי, משה. והיא באה עם הבת שלה, והיא באה עם הבן שלה, והיא באה גם מסתנף אליהם המנהל כספים, והיא באה עם העורך חשבון, והיא באה עם עוד עורך חשבון, עם עורך דין, והם צריכים להחזיק את הכסף.
בהרבה חשבונות. מה, יהיה פה עכשיו ענן של חשבונות? לא. יהיה קבוצה של בני הזוג הזה, האלה. והקבוצה הזאת יהיה את כל מה שלנו ממקודם, רק עם הרבה יותר כנראה חשבונות השקעה. פחות או יותר, אני, או, לא, אפילו ישרתי את המשכנתא, אתם תתפלאו, אבל גם לעשירים יש משכנתאות, והם למעשה לוקחים לא מעט חוב על עצמם, במקביל להרבה נכסים שיש. וכמובן ש... וזה מה שמוגיע להם. ומשה הזה לא יכול לראות את יתר הכסף של שרי, כי כמובן. שרי כמובן יכולה לראות הכל, יש עוד קבוצות, ויש כל מיני קבוצות, יש קבוצה לה ולבן שלה, ולה ולבת שלה, ויש בכלל קבוצה שהיא זה לא בדיוק שייך לה, זה שייך לחברה שלה, סתם בפנמה במקרה. וגם לרואה חשבון יש גישה לקבוצה הזאת, ויש עוד משהו כאילו באירלנד. וככה הכסף שלה מאורגן. עכשיו תגידו לי משהו, האם המודל של ה-one by one, לדעתכם, מחזיק, כולל העול שלו, כן? מחזיק גם לשם. למה? יש המון מידע, אבל תתנו לי את זה קונקרטית. בדרך כלל, התשובה פה תהיה באמצעות user story. מה היא רוצה לעשות? ומה היא רוצה לעשות, אפשר לנסח את זה כמעט מושגים של שאלה. כי כשאתה בא לבנק, אתה בדרך כלל צורך מידע. אתה צורך הרבה מידע פיננסי. רוב מה שעושה זה לצרוך. תרצה לראות בעיות. מה? תרצה לראות בעיות. תרצה לראות בעיות, נכון. מה עוד? כמה כסף יש לך? כמה כסף יש לך, כן? יש שתי רמות של עול, כאילו עול פר בן אדם, עול פר כל הקבוצה. נכון, זה ממש ממש קרוב, לפחות למה שאני מחבר. עוד רעיונות? שירה. אוקיי. העניין הוא כזה, שאתה תנסח פה יוזר סטורי, סליחה, אני צורך את המידע, הרבה מהם יהיו מכוונים על ידי שאלות, כמו מה הזה וזה שלי, מה הסיכונים שלי, מה הבעיות שלי. וכאלה. זה אגב דורש מערכת קצת יותר מורכבת לדעתי שלא נכלל לי פה. יש לנו אפילו בסיסיים יותר. כי אני רוצה לשאול מה האסט הלוקיישן הזה, הפיזור נכסים, כמה באג"חים, כמה במניות, נורא בסיסי בהשקעה, איפה הכסף? אבל מה הפיזור השקעות שלי רק בחשבונות שלי שהם מעבר לים? אוקיי? מה החובות רק של הילדים שלי, רק במשכנתאות? מה החשיפה שלי לאפל? כמה אני מחזיק אפל? זה אומר כמה אני יכול להיפגע אם אפל תיפול, כן? אבל רק בסלף-מנג'ד אקאונט שלי, ותשימו לב, זה מה שדורש לי לראות מניות ספציפיות של אפל, ואג"חים של אפל, וכל מיני גידורים שעשיתי על אפל, ואם אני אשר יש לי וואחד מכשירי גידור, כלומר להגן על עצמי, כל מיני הנדסה פיננסית כזאת, שמגנה עליי ספציפית ממצבים מסוימים של השוק, וכולי. ובשביל לפתור את זה, זה מזמין אותנו למודל אחר. מודל שנקרא לו מודל המטריקס. מודל המטריקס, ה-workflowים האלה, נפתרים טוב אם אנחנו מסתכלים על שני צירים שאפשר לזוז עליהם במקביל בעצם. ציר אחד זה לא תבחר מה, אקאונטים וגרופים. רק את אלה, רק את אלה, שילוב שלהם, כן? כל מיני דברים שאני מלקט לי מכל הענן הזה של אקאונטים. הציר השני זה איזה מידע אני רוצה לראות. ותשימו לב שאפשר לעצור בציר אחד ולזוז על השני, על הילדים שלי, אני רוצה להיות משכנתאות, וחובות שהן לא משכנתאות ובלה בלה בלה. או שאני יכול לשאול, אוקיי, איך הפיזור הנכסים שלי בחשבון הזה ובחשבון הזה ובשלושת החשבונות האלה, כן? אז המודל הזה עובד על זה בצורה הרבה הרבה יותר טובה. הדומיננט פלואו פה, או האוסף פלואו, זה אינבסטינג, כן? כי כל הקיבוצים האלה מעניינים רק אם אני משקיע די מתוחכם. ואני דואג לכסף שלי. אז נשארנו עם שני מודלים לגשת לזה. החלטת ציר? כן. אני חושב שכן. ומה בחרנו? אז כאן לא הייתה ברירה. בחרנו במודל של המטריקס, אבל עם תוספת של גישה למודל של ה-1-1 לאלה שרגילים לזה. וכל מי שעושה בנקינג בארצות הברית רגיל למודל הזה. איך זה נראה? זה נראה ככה. החלק העליון למעלה, הסקופ סלקטור, נקרא, זה בעצם דרופ דאונים שמאפשרים לך לבחור באופן יותר מתוחכם ממה שהייתם מצפים, חשבונות וקבוצות לחשבונות, בוחרים עם ציר אחד. אתה פשוט בוחר מה אתה כרגע רואה, האובייקט. מצד שמאל. מצד שמאל, הוויורים של המידע, אותם הוויורים שהיו לנו קודם, הם גם פילוחים די טובים של המידע שהיית רוצה לראות, וקיבלנו את המטריקס. הדבר השני שיש לנו פה, זה תמיכה גם בפתרון ההוא, גם במודל של ה-1-1, שזה אומר, במקרה שלנו, אנחנו באים לפה, אנחנו רואים את רשימת החשבונות. כל חשבון, יש בו כל מיני סכומים וסכומים שונים, ואני יכול להתחיל לעשות עם זה דברים, אני יכול ללחוץ פה, נגיד, אם אני אלחץ פה על חשבון השקעות, הוויו שלי יזוז, אני אראה, אקבל את המניות שלו, את המניות שיש בתוכו, שם ניירות הערך, ויבחר לי החשבון הזה באופן אוטומטי. אני אעשה בק או אחזור למסך הזה, אני שוב אראה את כולם. וככה על כל חשבון אני יכול לראות כל פרט שהייתי רוצה ממנו, ספציפית ממנו מהדבר הזה, ולעשות עליו פעולות, כבר מפה. אז תמכנו באיזושהי מידה
גם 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 בדבר הזה, והדבר הזה גם צריך אפיון שהוא היה ממש ממש לא טריוויאלי של הלוגיקה, של איך כל ההתנהגות הזאת מנהלת פה את המטריקס, באופן שבסופו של דבר ירגיש טבעי ליוזר. עד כאן האתגר השני שדיבר. האתגר השלישי והאחרון הוא איך להשתמש בויזואליזציה. האם זאת החלטת ציר? כאן אני חושב שזה חצי, אבל זה עדיין מאוד השפיע על מבנים, על מסכים יסודיים. בסופו של דבר, צריך להגיד גם מה בסופו של דבר יהיה המסכים הבסיסיים במערכת שלך, מה היו הדיזיין פאטרנס שתשתמש בהם. וכאן אמרנו לעצמנו, אוקיי, אנחנו בפיננסים, אפשר לעשות משהו יפה. ואני חושב שהשקף הזה מכיל את המסכים הכי יפים שראיתי לכם בזה. ובאופן כללי, כאילו אל תצפו לעוד. וזה לקוח מכל מיני, זה דווקא, זה יותר כאילו מובייל, יש כאן כל מיני אפליקציות של ניהול כספים, של כל מיני, עכשיו זה מין טרנד כזה בעולם הפינטק, לעשות הרבה ענייני ניהול כספים, ועושים את זה נורא יפה כדי שזה יפתה מילניאלס לחסוך, מה שכנראה לא כל כך קורה, אבל עדיין הם הולכים. ואת אומר, אני רוצה כזה. ולמה אתה אומר אני רוצה כזה? כי למה זה כל כך מושך אותנו? כי אנחנו, אוקיי, כי אנחנו פרימטים, אנחנו פשוט נמשכים דברים מוצצים, כי זה יפה להראות את זה למנכ״ל, נכון? אתה בעלת פגישה עם המנכ״ל, בואו נתראה לו, כאילו, וואו, מנכ״ל, כאילו, מנכ״ל לא אוהב כאלה דברים, כל מי שיתעסק את הלידה. מה? פריבטה. וכי יש הטעיה קוגניטיבית, כן? אמיתית, שאם זה גדול ויפה, אז זה אמיתי יותר. ואם אנחנו מדברים על values של בנק, הדבר אולי הכי בסיסי, אז אתה רוצה לדעת שהכסף לך שם, ואתה רוצה לשדר את המסר הזה. וכי זה וואו, וזה, ואז אתה אומר עצמך, יאללה, בואו נעשה דשבורד. אוקיי, עכשיו, האיש הזה זה אדוארד טפטי, למי שלא מכיר, הכהן הגדול של ויזואליזציה של מידע. והוא בעצם האבא של החשיבה שלנו על הדבר הזה, על איך להציג מידע באופן חזותי. וזה ציוץ שלו, ב-2015. שאני יוצאתי מהקשרו, לא, הוא באמת, זה היה כל הציוץ, כן, אבל כאילו זה כנראה בזה הקשר יותר גדול. הפואנטה היא כזאת, שדשבורדים זה לא תמיד הפתרון. עכשיו, שאלו אותי, כאילו, אתה תמיד כותב על דשבורדים? לא, אני בעצמי תכננתי כמה דשבורדים, מה אתה מראה בפורטפוליו? דשבורדים, אוקיי. אבל לא תמיד זה הפתרון. זה הדשבורד, במערכת הקודמת היו שני דשבורדים, לפחות. זה הדשבורד הראשי שאתה נכנס אליו, זה הדשבורד הראשי. עכשיו, לא יודע, מי שקרוב אולי יוכל לנחש למה זה היה הדשבורד, לא משהו. אוקיי? אני אגיד, אי אפשר לחשבות, אני... אוקיי, אז כי הלוקיישן, צריך גם להבין קצת בפיננסים בשביל זה אולי. כי אסט הלוקיישן, שוב, הפיזור שלי על כמה אני במניות וכמה אני באג"חים וכמה אני בקאש, שכל יועץ השקעות זה הדבר הראשון שהוא יצייר לכם בערך, זה לא דבר שמשתנה מיום ליום. התדירות העדכון פה של המידע הייתה מאוד עדכונית. גם הגרף למעלה, אם מסתכלים על הנוד שלו, זה באמת בלתי קרי, הוא הולך אחורה שנה. אוקיי? לא שזה לא מעניין אותי לפעמים, אבל זה לא מעניין אותי תמיד, שזה דשבורד. עכשיו, מעבר לזה, המידע פה הוא גם, הוא מידע לא, הוא לא שימושי. כי איך אנחנו עושים דשבורד? בייחוד אם בא לנו מהר לעשות דשבורד, כי יש איזה סטייקהולדר שמחכה, או לקוח פוטנציאלי, ניקח את המספרים הגדולים של המערכת ונסכום אותם ונראה את השינוי לאורך זמן, כן, כמעט כל דאטאבייס מודרני יכול לעשות את זה מהר ונשפוך את זה החוצה. וזה לא נכון, כי אם אתם מסתכלים פה, לראות כמה אני, לאורך שנה, היה לי בקאש, לעומת בחובות מסוג מסוים, לעומת באינבסטמנטס, זה מידע שהוא לא שימושי, אבל זה גרוע מזה. כי אם הייתי אומר לא שימושי, הייתי אומר אפס יוטיליטי, נכון? אבל אם אתה מראה את המידע באינבסטמנטס, זה מידע שלא נכון להראות אותו עם זה ביחד. כי אתה סוכן סוגים רבים ושונים של אינבסטמנטס, וזה פשוט הvalue שלהם, זה לא מתייחס לתנודות שוק ולזה. כאילו, יכול להיות שיהיה פה באמצע נפילה אדירה, וזה לא בגלל שהשוק צנח, זה בגלל שאני פשוט הוצאתי כסף מהבנק הזה ושמתי אותו בבנק אחר. או שזזתי את הכסף מ-investments לקש. אז הוא עדיין שם, הוא פשוט לא ב-investments. זה לא סתם אפס utility, זה utility שלילי. זה רע שעשיתי את זה. זה רע שסכמתי את זה. כן? אז אני לפעמים אומר, אז יש את הדשבורד פולס. זה לא נכון, זה אומר משהו כמו, אומרים לך, כן, בוא נשים דשבורד, כאילו, זה ה-way to go. זה לא תמיד ה-way to go. ובוא נעשה ויזואליזציה של הדברים הגדולים, זה לא תמיד הדבר הנכון לעשות אותו. ויותר מכל, ואת זה אולי שכחתי להגיד, זה לא מה שהיוזרים אמרו לנו שהם רוצים לראות במערכת.
אף אחד מהם, וכולם אמרו, אני רוצה לראות את המספרים, עזוב אותי מהקשקושים הוויזואליים שלך. והיה הרבה כאלה במערכת הקודם. ואני לא מדבר על זה שזה לא השקף הכי, נגיד העיצוב הוא כך לפני כמה שנים, אבל זה לא היה העניין. וזאת הייתה הכרעת ציר, וניסחנו אותה כדיזיין בעצם. וגם את הקודמות אגב היה להם ניסוח כזה. והרבה פעמים שווה לנסח עיקרון תכנוני. זה יכול להיות אפילו חמישה, שישה, שקובעים לך את הכרעות הציר. וזה מאפשר להתווכח עליהם, כן? כי יכול להיות שלא תסכימו איתי. אבל זה טוב, כי אנחנו מדברים על הדבר. תעדיף מספרים קשים על היפיופים האלה, ותשתמש בויזואליזציות איפה שהן משנות. האם נשארנו בלי ויזואליזציות? לא. אני רוצה להציע פה, לסיום, שלושה דיזיין פאטרנס ששימשו אותנו טוב יותר לויזואליזציות במערכת, כך שלא ויתרנו על היפיוף. זה לא היה גרדיאנטים כאילו עם קווים לבנים עליהם, אנחנו לא בכל זאת, פרייבט בנק, והם אלה. ויזואליזציות בתור הליד של הסיפור. זה מונחים שעולים מעיתונאות, מי שמכיר. אוקיי, הסיפור עיתונאי יש לו כמובן כותרת, הליד זה לא הכותרת, זה הפתיח. זה הפסקה הראשונה, זה דבר שמתמצת לך את הסיפור ואתה רוצה להמשיך לקרוא הלאה. ודרך אחת השלב, זה כאן מאוד מאוד מינורי, אנחנו אחר כך במקביל לוקחים את זה במקומות יותר מעניינים, אבל בצורה המינורית הזאת, אנשים רצו לראות, עכשיו כולם, זה הפתיע אותי עד כמה, הם רצו לראות את היתרות שלהם במספרים, כשהם פתחו את המערכת. כמעט כולם. אז אנחנו נותנים להם את זה. אנחנו נותנים פה אבל גם איזשהו סיפור קטן, איך הערך של הדברים הבסיסיים עלה או ירד. לא על שנה, על 30 יום. וגם על כל חשבון אנחנו יכולים להראות את הדבר הזה. שלפעמים זה משעמם כמו משכנתא כי זה צפוי, לפעמים יש איזה פיק וזה מעניין אותך. כי קרה משהו לפני כמה ימים, או שאתה אפילו מצפה לדבר הזה שיקרה, שיכנס הכסף, שיצא הכסף. הם מזיזים הרבה כסף ממקום למקום, כן? מקום אחר שהדבר הזה קרה זה באזור של ההולדינגס, של ההחזקות שלך. כלומר, הניירות ערך הפרטיקולרי. זה סופר חשוב, כאילו, לאדם שמשקיע לראות את הניירות ערך שלו כאילו בידיים, לראות את כל התכונות עליהם, ויש אזור שיהודי לזה, שאנחנו ייכנס ישר אליו, ליפול לתוך זה. ובמקביל לזה יש הרבה סוגים שלהם, אתה נציג אותם אחרת, כן, אג"ח זה לא מניה וזה לא, זה לא קרן גידור וכל הדברים האלה, אז אנחנו נותנים מפה שמאפשרת לנווט מהר ביניהם, ועליה למה לא להראות גם את האחוז היחסי, את החלוקה של הדברים, ואז אתה נגיד, תחשבו על המצב שאתה רוצה לראות את זה, הוא עובר בין חשבונות. כל חשבון אתה ישר רואה במבט. מה הלוקיישן שלו? איפה הכסף שלי נמצא? זה נמצא שם. זה עוד דוגמה לליד של הסיפור. דרך שנייה, לעשות אזור יהודי של ניתוח. לפעמים זה הדבר הנכון. במקרה של ניתוח ביצועים, אז כן, אנשים רצו קודם כל לראות את הטבלה עם המספרים. זה כאילו, פה משמאל, אתה רואים שיש מין ניווט משני כזה על הדבר הכחול, אז הטבלה שכרגע לא רואים אותה זה הדבר הראשון, ואם אתה הולך הציד, אתה מקבל את הצ'ארט. אבל הצ'ארט, שפעם היה דשבורד, מתאים לו להיות אזור אנליסיס. כי ביצועים זה דבר שאתה רוצה לנתח באופן עשיר ומעמיק יותר. זה פתרון שני שנעשה. הפתרון האחרון זה ויזואליזציות בתור בונוס לבקשתך. עכשיו, פה יש דיסקליימר, הדבר הזה הוא לא פותח עדיין, ומה שאנחנו רואים זה וואר פריים. עד עכשיו אני דגמתי את העיצוב, ככה וואר פריים נראה, וככה גם מכרנו את זה. והרעיון פה כזה, שוב, אני באותו אזור של החזקות, ואני עכשיו רואה את האג"חים. וכאן אני אמרתי, אוקיי, לפני שאני צוללה לכל הים מספרים הזה, בואו נלחץ, תן לי את הניתוח המהיר. קונספט. וכשאתה לוחץ במגירה משמאל, תדמיינו שזה בא משמאל, זה נותן לך ניתוח. והניתוח הוא שאוקיי, אז אני רואה את הערך היחסי, אבל גם נגיד אג"חים יש להם דרגת סיכון. יש להם דירוג שהוא דירוג של הסיכון שלהם. אולי תראה לי התפלגות של זה. זה נתון שהוא מעניין. הם גם משלמים לך ריבית, קופונים ותאריכים קבועים. זה בעצם יוצר מעין סקג'ל כזה של מתי אני אקבל כסף. אולי נראה את ציר הזמן הזה. אולי נראה את יתר החלוקות ביניהם. והדבר הזה, יש לו שתי תכונות, תשימו לב. כאילו, קודם כל לא יכולנו לעשות את זה אם לא היינו מכירים את המטריה הזאת. כן? אם אתה מתייחס לזה באופן יבש, יש אג"חים, יש להם תכונות. איך נשים את התכונות בטבלה, כן? איך נציג את הטבלה בטבלה. אתה לא יכול לתכנן את זה. אתה צריך להבין את המהות של התכונה כדי לתכנן בכלל כזה. הדבר השני זה שזה לא בא ליוזר בפרצוף, הוא ביקש את זה. עוד רציתי להגיד על זה, שזה פרטיקולר. זה כבר איכשהו השתמע מיתר הדברים שלי. זה כאילו תפור להקשר הנוכחי ולמה שבן אדם רוצה לעשות. זה לא דשבורד, בפנים, תמיד דשבורד, אותם נתונים כלליים. זה נתונים ספציפיים. זהו. עכשיו, סיכום טייק אווייז.
טייקווייז, מהיר. אז אוקיי, מהאזור של ההבנה, אני מציע, קחו את הזמן להבין, לנסח היטב את הטרמינולוגיה ואת האונטולוגיה של הפרויקט. עליהם יושב ה-user stories. תבחינו בין המציאות, ה-object model וה-interface, ותנסו להשפיע על שני האחרונים. יכול להיות לזה הרבה אפק. ותיזהרו מ-interface domain שהוא מנופח מדי. אם המצאתם יותר מדי עם אובייקטים ממשקיים שצריך להתעסק איתם, וכבר מנהלים את הממשק ולא את המטריה שבשבילה התכנסתם. ארכיטקטורה, זהו את הכרעות הציר. נסחו כיוונים שונים של פתרון באופן מפורש, ואת הפלואים הדומיננטיים שהם תומכים או לא תומכים בהם, שנראה איך זה יושב מה שנעשה. ולפעמים כדאי גם לנסח design principles, שכאילו קובעים את הפתרון. עכשיו, אם לא מסכימים עליהם, זה גם טוב, כמו שאמרתי. ויזואליזציות, זה מה שאמרנו הרגע, יש מספר design patterns בשביל לעשות אותם, לא רק הדשבורד, וקראתי לזה הפתיח, האזור המיוחד והבונוס. הם תלויים בהבנה מדוקדקת של האונטולוגיה וכולי, אנחנו תופרים אותם, הם לא איזה פתרון אוטומטי, ותשימו לב כשאתם עושים אבסטרקציה למידע, שלא תהיה לזה אפילו תועלת שלילית. טוב, אז זהו, לסיום אני רוצה להודות כמובן לכל הצוות המדהים של UX Citi, שבימים אלה עובדים ומובילים את הפרויקט הזה, ולכם, שהקשבתם.